כמה דברים ברשותכם. אנחנו ברוך השם פרשת מטות מסעי, והתורה אומרת צריך לנקום את נקמת בני ישראל. קודם כל, האם רואים שקודם כל יש מושג של נקמה? נקמה לא תמיד זה שלילי, לפעמים זה חיובי, תלוי מתי. אין נקמות השם, חז"ל אומרים, גדולה דעה שניתנה בין שתי אותיות, שכתוב, איך הלשון של הפסוק לגבי הדעה, תזכירו לי? לא, זה נקמה לנקמה, גדולה נקמה, אבל לגבי, אל דעות השם, יש אל דעות השם, אז כתוב אל בהתחלה, השם בסוף, דעות באמצע, וגם גדול המקדש. כן, שניתן בשתי אותיות, שכתוב מקדש השם כוננו ידיך, לפני שכתוב מקדש השם, איך הלך הלשון? תביאימו ותתאימו, בר נחלתך, מכון לשבטך פעלת השם, מקדש השם כוננו ידיך, זה הלשון. אז פעלת השם, מקדש השם. לפני זה, תתאימו ותתאימו, בר נחלתך. כן, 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 פעלת השם, לכן הבאתי את כל הפסוק, הבאתי את כל הפסוק, כדי להראות איך השיבה לציון, ואז מקדש השם כוננו ידיך, אז פעלת השם, מקדש השם. אז גם מקדש בין שתי אותיות, וגם נקמה. נקמה, אין נקמות השם, אין נקמות הופיע, זה המזמור של יום רביעי. נגיד אותו מחר בעזרת השם, כן? אבל יש משמעות לנקמה. נקמה זה לא תמיד שלילי, לפעמים זה חיובי. למה? כי נקמה, למה זה חיובי? באופן צריך להבין דבר פשוט. למה? יכול להיות נקמה זה דבר רע? הרי יש פסוק מפורש, יש מצווה מפורשת בתורה, לא תיקום ולא תיטור. אבל המשך הפסוק, לא תיקום ולא תיטור. את בני עמך, בעושה מעשה עמך. כלומר, נקמה, בעושה מעשה עמך, זה דבר חמור, אסור לנקום. אפילו לא רק אסור לנקום, גם אסור לטור, זה לשמור בלב, ולהגיד לו, אני לא כמותך, אני נותן לך, אני מלווה לך, אני משאיל לך מה שאתה לא עשית לי, ואני זוכר לך את זה בלב, ולא כמותך. זה אסור. אבל זה אסור כלפי בני עמך, נקמה ונטירה. וכלפי הגויים, כבר כתוב מפורש, אנחנו אומרים את זה הרי על כל חייל לצערנו, על כל אחד שנרצח בפיגוע, אנחנו אומרים, השם יקום דמו. מה המקור למושג הזה, השם יקום דמו? אז אין נקמות השם. המקור הזה יותר מזה, זה המקור שכתוב בפרשת האזינו. פרשת האזינו כתוב, ארדינו גויים עמו, כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו וכיפר אדמתו המורים, שעל ידי הנקמה באה הכפרה. הכפרה, איך יש כפרה בעולם וכיפר אדמתו עמו? כי הלשון המדויקת, איך אמרתי? ארדינו גויים עמו, כי דם עבדיו יקום. ונקם ישיב לצריו, ואז יכפר על מותו. הכפרה יכולה להגיע רק על ידי הנקמה. וזה מה שקורה פה. למה זה ככה? כי הנקמה זה בעצם ביאור הרע מן העולם. ודאי שהביאור המרכזי והטוב ביותר, אם היה אפשר לבאר את הרע מן העולם, להפוך אותו לטוב. אבל כשהרע לא הופך להיות טוב, והרע ממשיך להרשיע, ולהכתיב, ולהפיל חללים, כמו שמדיין ומואב ומדיין מפילים חללים בעם ישראל, אז הדרך לבאר חרון אף מן העולם, היא לבאר את הרע מן העולם. וזה מה שזה התחיל בפנחס, ומסתיים בעצם בנקמה הזאת. כמו שכתוב, תראו את הלשון של הפסוק, ודבר משה לעם לאמור, יחלצו מאיתכם אנשים לצבא ויהיו על מדיין, לתת נקמת אדוני במדיין. זה לא נקמת עם ישראל, זה נקמת השם. כי כשהם באו ופגעו בעם ישראל, כשהם הכתירו את עם ישראל בעריות ועבודה זרה, הם בעצם פגעו בכבוד השם. יש במדרש כתוב, שעם ישראל הוא ביטוי של הקדוש ברוך הוא. עם זה יצרתי לתלתי לספרו. לכן כל מקום שבאו עם הגויים ונלחמים בישראל, זה לא באו עלינו, הם באים על הקדוש ברוך הוא, על השם ועל משיחו. ככה כתוב גם, יש מלא מלא פסוקים, גם למה אמרו גויים, לשון הפסוק, נו, בתהילים ב', אני לחוץ, עד אין לי זמן, אבל יש הרבה פסוקים. תהילים ב', כן, למה רגשו גויים, עולים יהיה גוריק, התייצאו מלך הארץ ורוזדים נוסו יחד, על השם ועל משיחו. מה זה על השם? כן, יש הרבה פסוקים, אנחנו קוראים את זה, שהם בעצם נלחמים על השם, וגם הספרדים, כשהם אומרים למנים ולמלשינים, אומרים, בכל אויביך וכל שונאיך מהרה יקראתו. צריך להגיד, בכל אויבינו. אלא אויבי השם זה אויבי ישראל. עם ישראל זה הביטוי של הקדוש ברוך הוא בעולם, ולכן כשהם פוגעים בעם ישראל, במי הם פוגעים? הם פוגעים בריבונו של עולם, ולכן נקמת השם במדיין. ואני אסיים בזה שהנקמה הייתה בסוף, חז"ל אומרים, יחלצו מאיתכם אנשים לצבא, אלף למטה, אלף למטה, על כל אלף שיוצאים למלחמה, יש אלף שלומדים תורה. רואים שזה הולך ביחד. כן, ככה חז"ל דורשים, רש"י מביא את זה, אלף למטה, אלף למטה, שעל כל אלף שיוצאים לצבא, אלף יוצאים לישיבה. זאת אומרת, על 12,000 יצאו למלחמה, וכנגדם צריך שיהיה להם שמירה. אז מה השמירה? השמירה הרוחנית. 12,000 של יושבים לומדים תורה. ואלה שיוצאים למלחמה, דווקא אלה הצדיקים. הם יוצאים למלחמה. כי הצדיקים צריכים להיזהר, לא להיכשל.
ולכן אלה שדווקא נשארו, נשארו לשבת בישיבה וללמוד, אלה שהם פחות צדיקים, כן? אבל מי יצא למלחמה? דווקא אלה שהם שלהם שמירה. כי פחדו בציון חטאים, החטא מביא פחד. אנחנו רוצים שלא יהיה פחד, אז צריך שיהיה שמירה, שיהיה קדושה. ולכן יהיה רצון שנזכיר בעזרת השם שגם צבא שלנו יהיה צבא קדוש, צבא טהור, נזכיר לכם נקמת השם במדיין וכל אויבינו וכל שונאינו וכל אויביך וכל שונאיך אמירה יקראתו, ונזכה לגאולה השלמה, וכן יהיה רצון אמר אמן.